משמר שמעורר כל כך הרבה מחלוקת, יוצא לאור בלי שמישהו יודע מה זה בכלל, איך זה אמור להיראות. הכל מחיזוק הכרחי ועד מיליציות פרטיות אלימות, כל הסקאלה הזאת רצה. אבל מי שאמורים בפועל להחליט איך זה ייראה, הם חברי ועדה מיוחדת, אז מאוד מעניין לשמוע את אחת מהן, חברת הוועדה שרה עצני הכהן, שכנראה יודעת יותר טוב מאיתנו מה זה המשמר הזה, איך הוא אמור להיראות. שלום שרה. שלום. אז בואי תסבירי לנו קודם כל מה תפקיד הוועדה שאת חלק ממנה, מה המטרה בעצם? באמת המהות היא שאנחנו היינו עדים פה במאי 2021 לאירוע אסטרטגי, בסדר גודל ממש אסטרטגי, של אויב מבית, של באמת פרעות בתוך ערים מעורבות, במרחבי הנגב והגליל, ולא היה גוף שהיה יכול להתמודד עם זה בצורה הטובה ביותר. והמטרה באמת שיהיה את הגוף הזה, כן. שידע לתת מענה לאותם תחומים שלא המשטרה ולא צה"ל יכולים כרגע לדאוג להם. אוקיי, אני טוען שאם הייתה המשטרה מתפקדת, אז היא הייתה מתפקדת. ובמה המשמר הלאומי אמור להיות שונה בסוג התפקוד שלו? אם הייתה משטרה מתפקדת, נניח, אז למה צריך אותו? המשטרה באמת, גם עם כוח האדם שלה היום, וגם בכלל עם תחומי ההתמחות שלה, נכון שהיא תתמקד בפשע פלילי רגיל. מג"ב באמת יש לו יותר את היכולות ואת ה-DNA לפעול מול אזרחים, לפעול באזורי חיכוך. יכול להיות שמג"ב יהיה חלק משמעותי מאותו משמר לאומי. אז את יודעת מה, אם הייתי אומר לך, תקשיבי, צריך להקים את הוועדה לחיזוק מג"ב, לתחזק את הכוחות, לתרגל, לתת תנאים יותר טובים, זה לא היה נותן מענה לבעיה? צריך משמר לאומי שונה ממג"ב? מחוזק נניח? שהוא כפוף היום למשטרת ישראל, והוא כפוף למשטרת ישראל, אז היכולות שלו הן מוגבלות, היכולות שלו הן אחרות. מה מגביל אותו בכפיפות למשטרת ישראל, לשיטתך? כל מיני דברים, חלקם אני לא אגיד כאן בשידור. מה, למה? את יכולה לתת דוגמה אחת קונקרטית מהשטח, למה מג"ב מוגבל בגלל הכפיפות למשטרה? דוגמה אחת קטנה, רק שנבין את הכיוון. אני מעדיפה לא לגעת בזה. למה? ככה. כי יש דברים שעשינו מאחורי הקלעים, ואני אשאיר אותם כרגע מאחורי הקלעים. אוקיי, מה, זה קשור למבנה ארגוני? יש כל מיני היבטים. היו היבטים תקציביים, היו היבטים של כוח אדם, היו היבטים פיקודיים. וכן, בסופו של דבר, כמו ששב"ס לא כפוף למשטרה, אז יכול להיות שנכון שיהיה גוף שלא יהיה כפוף למשטרה ויקראו לו משמר לאומי. האם הוא יתבסס על מג"ב כן או לא, אני לא יודעת. אז מה יהיה השוני של המשמר הלאומי בפועל מדברים שמג"ב כן עשו ספציפית בהפעלה, בסוג ההפעלה, בפרקטיקות? מה השוני? השוני שלו יהיה ברתימה של אזרחים, כי בסופו של דבר אזרחים מתנדבים, כמובן, עם כל הסמכויות, עם כל ההיבטים הביטוחיים והחוקיים, כן. כי אם זה לא יהיה חוקית וזה לא יהיה באופן ממוסד, זה יהיה מיליציות, בין אם נשמח או לא נשמח, ואני לא אשמח, כי אני חושבת שמיליציות זה דבר לא חיובי. אוקיי, אבל אם זה מבוסס על האזרחים והאוריינטציה היא אולי שהם... זה לא מבוסס של על בנגביר, אזרחים. לא, גיא. לא, שצריך גיא. לבוא, את יודעת, יש אזרחים שאומרים צריך לבוא לתת בראש, להיות יותר אגרסיביים, ורק ככה הם לומדים. זו שפה של אזרחים הרי שמבקשים להתערב בעניינים. אז את לא חוששת שזה אולי עלול לצאת משליטה? אני לא אוהבת שאתה מכניס לי מילים לפה, אני לא אמרתי את כל מה שאמרת עכשיו. לא, אני אומר שהאוריינטציה של האנשים אולי תהיה ברוח השר הממונה על כל המשמר הלאומי הזה. מה, זה לא כזה לא, מופרך? לא, אבל גיא, תקשיב שנייה. כן. אנשים הם לא חיילים של בן גביר, בסדר? גם אני לא חיילת של בן גביר. הם באים כדי להגן על הבית, הם באים כדי להגן על המדינה, הם לא באים כדי לתקוע אצבע בעין ולהראות להם מה זה. כן. וזה בדיוק הווייב גם שאנחנו מקבלים לאורך השנתיים האחרונות מאזרחים שפונים אלינו. אומרים, תגידו מה לעשות, אנחנו רוצים להיות חלק, אנחנו ראינו מה היה פה, ואנחנו רוצים להיות חלק ממערך מסודר ששומר על הבית ומגן על המדינה. אין פה אצבע בעין. אוקיי, שרה עצני הכהן, תודה רבה, בהצלחה, תודה שדיברת איתנו, תודה. תודה לכם. כזה דבר לא קרה לי, אני כמעט ולחצתי על כפתור מיוט בזמן שהרעיון הזה רץ. זה נושא... אוי ואבוי. אז תהיו זהירים בבקשה.